אוקיי חבר'ה, אני מקווה שהסרטון הזה יהיה כמה שיותר טוב, ואם נהנתם ממנה תתנו בלייק. אוקיי, אז אני פה בזובה. יש לי פה בעיה שאני כבר מגיע למשהו ואיכשהו זה יורד לי, למרות שלא משנה לי כי הדמויות שלי ממש ממש טובות, כאילו די משנה לי אבל לא נורא. אני מקווה שזה יהיה סרטון מצוין. זה לא קל לעשות סרטון, ומי שחושב שזה קל אז הוא טועה. אז קדימה נתחיל. אני אבחר את ניקס לסולו. יש פה משהו? טוב. זה המטאור הזה. מוזר. טוב, אני אפילו לא אטרח לשים את זה. אוקיי. מה כדאי לי? זה, אני חושב שזה... ושצת? יאללה. אני מקווה שלקחתי את המפה, שזה טוב, הנעל שמרחפת על מים. אז אני יוצא. לא, איזה טעות. זה לא מפה שטובה. Come on, it's rising. זה עלה לי 1200. לא. 120,000 זה עלה לי. זה קניתי את זה בטעות. ואין לי אפילו אחד מהדמויות האלה. אין פה כלום טוב. 4? מה לעזאזל? היי. פופ. עשיתי טעות. פופ. איך יש כאן מישהו על 4? איך? אני לא מבין, זה פשוט לא נתפס. Come on, you're crazy. וואו, כבר שיש אנשים, תראו את המצב של הנשקים אצלי. וואו, כן, יש פה איזה מישהו שמחסל. הנה, אתם רואים העטלף הזה? תמיד המדינה הזאת, אז תמיד יש לה את האנשים עם הדמויות הכי טובות. מה זה? יש! הרגתי דבורה. אם אתם שואלים אותי, זו משימה קשה להרוג דבורה. דמות מה זה טובה. נו, איזה קריש מעצבן. תמות. Come on, you're crazy. יש! אני לא מאמין. סוף, let's go. קדימה. איפה... אומייגאד. טוב, אני מניח שאני אנסה לעשות פה איזה קרב קטן. די מביש. אוקיי, עכשיו אני יודע איזה גאדג'טים לבחור בבירור. לא.
אוקיי, יאללה. נבחר לי פה פינה טובה. נו, לא הספקתי. Come on, you scrozzing. עכשיו הוא עצבני עליי רצח. עוף ממני. טוב, אין פה כלום. הנה הוא. נו, תמות כבר, איזה מעצבן. ברצינות. יאללה. אני מאוד אוהב את הדמות ניקס, הוא מטורף, הוא מהיר. הוא גם צלף לא רע. שואל 12. לא, זה המנצח מקודם. יואו, זה אותו... אוקיי, קרב של טובים. תמיד אני אוהב לחכות בסוף ולהרוג את המנצח. נו, בינתיים אף אחד לא ניצח. לא, לא. איכו. כן, תתעלמו ממה שהיה רגע, זה סתם, אם אני לא אחתוך את זה, כנראה תראו את זה בסרטון, זה סתם איזה הודעה שיש מאיזה בית ספר כלשהו, שיש לנו בעיר, משהו מוזר, לא יודע, כל הזמן שולח לנו הודעות. כן, אני רק צריך להיזהר, יש פה נמרה. יש, לקחתי. עזבי אותי כבר את. איזה טרדנית. נו. לא אומרת לנצח אותי כל כך מהר. מה הקטע של כל הדמויות האלה? יש! נקמה כפולה, אני לא מאמין איזה מזל. לא. מישהו על 17, לא, הוא על 17, אומייגאד. איך הוא? מה? אין פה שום נשק טוב. ברצינות, המשחק הזה עושה לי בכוונה. לא, שוב יש כאן את הטלף הזה? כמה פעמים הטלף אחד יכול לבוא מולי? ניקס על 10. עזוב אותי. מה זה, על כמה הצבא הזאתי? שלי.
איזה שור מעצבן! יש! נקמה! טרילי. יאללה, בואו נראה את הטבח. אוקיי. יש פה מישהו. כמעט בטוח. אני ראיתי תזוזה. משהו בטוח שיש פה את הטלף המעצבן הזה. יש פה איזה נשק? לא. אני חייב מהר נשקים וחיים. יו, מה זה? מה יש לי קודמות איתי? מה עשיתי רע? מה? חסר לי גביע אחד, איזה עצבים. עוד מעט אני אקח את דמות המפתח שלי. הזיקית, רובכם מכירים את הזיקית בתור זיקית. אבל לי יש משהו מיוחד אצלה. יש לי את הגאדג'ט הכי טוב במשחק אצלה. מה? למה? היי, זהו. שם מרושע. מה זה? ביי. הוא גם כאן? כן, הוא פה, הרגתי כנף הרגע. אין פה שום נשק טוב. אני במצב כל כך גרוע בנשקים, ביריות, כאילו בחיים. כמה אש. אוי לא, ירד לי חיים. זה 16 הזה שרציתי לנקום בו, אולי נצליח איפשהו. רגע, אמא שלו טיפה כל כך טיפה חיים. ידעתי שתבוא. לא מאמין, הצלחתי להרוג אותו, הצלחתי. טוב, זה היה צפוי, הבן אדם הזה הוא על 16 ויש לו גאדג'טים כל כך טובים, כאילו על רמה כל כך טובה. יאללה. טוב, יאללה, אני אקח את הדמות הקסם שלי. הזיקית, יאללה. טוב, איזה גאדג'טים אני אקח לך? אני חושב שזה טוב. לא, אני לא יודע מה אני אקח לך. אין לך שנורקל? הנה שנורקל. יאללה. מי שחדריה, כאילו, שיודע להסתכל על דברים מאוד מאוד מהר, אז הוא ישים לב מה אני לקחתי. ובכן, אז בעצם הגאדג'ט המטורף זה
גם יש לו את הכוח של הדמות, אני עדיין לא יודע איך קוראים לדבר הזה, אבל הנה שהיא עכשיו מהירה. נו, בוא כבר, חתיכת 9. לי. איפה 9 מעצבן הזה? מוות נעים. אוקיי, זה רק אני שהיה כאן 1 על 16. 15. אותו דבר, שניהם קשים. שניהם יהרגו אותי. מה אתה עושה לי? בונה... אתה... מה את רוצה ממני? באמת, די. יואו, זה עצבים. יאללה. אומייגאד, על 19, מה הן רוצות ממני? אלוהים. תעזבו אותי. מה? כל הדמויות המטורפות האלה רוצים ממני. ידעתי שהוא ילך לבוס. ידעתי. אוקיי, זה המזל. אומייגאד. הוא פשוט חיכה לי. הוא ידע שאני תהיה שם. אוף, ממני, יואו. אני מקווה שזו מפה שאני חשבתי עליה. אם לא, בקרב הבא אני אחליף גאדג'טים. אוי, נו. עכשיו אני צריך להחליף. היי, יש לנו זיקיות. נמחק כף. מה? 11, באמת, ציפיתי ליותר פינוק. טוב, אני חושב שאני אברח.
יש פה אנשים יותר מדי טובים בשבילי. וואי, איזה מעצבן לעשות סרטון שאני הלכתי. היה רגע. הנה, שמעתם? מי שלא הבין, זה פשוט אני הלכתי ברחוב ויש כאן כל מיני אנשים שעושים קולות לא נעימים. אוי לא, אוי לא. 19 ו-16, אלוהים ישמור. אתם צוחקים עליי. טוב, אין ניצחון. מה זה, אריאל 9, יאללה בוא ננסה. שתי חברים על 9. אוי לא, הנה הטורפים האלה. רטטרידו.
אוקיי, איזה פחד. נו. לא. באסה אחת גדולה. סוף הגעתי הביתה. אומייגאד, 20. איזה כיף חיים. יאללה. מות. לא, קשתה. אוי, לא. איזה כיף, ואני עומד מצליח, יש איתי מישהו על 20 ואני עם גאדג'ט מטורף. הוא כזה, מה הוא שמח. לא, אל תלך. אדון 20 מר קרב. אני בובספוג עובד במטבח, אל תברח לי. הוא עלה על אחד, הוא עלה עליהם. עדיין לא הבנתי איך. וואי, מלא. איזה טובות. יאללה, יצאנו למסע. וואי, מה זה? 15. זה פחד. אוקיי, גאצ'ה. ויתרתי לו על הנשק של הבוס. זה מראה שאני מישהו שיודע לשחק. עזור לי, אחים. תעזור לי. נו, אתם מבינים למה התלהבתי שהרגתי דבורה? יאללה. זה מישהו על 14, יאללה. אני צריך לעזור כמה שיותר. סורי שנטשתי אותך. לא, אני אפילו טובת חיים, סתם נטשתי אותו. אומייגאד. מטורף. איזה ניצחון. אני חייב לומר שאתנו נלחמנו ממש טוב. זה לא רק וואו, נתליתי עליו. אני גם נלחמתי טוב. טוב, שואל. הנה הקרב שם. אני מקווה שזה לא אותו בן אדם, כי אחרת אני מחוסל. טוב, בכל מקרה נראה לי שאני מחוסל. ומה שהכי מעצבן זה שיש איתי פוקס, ניקס, שזה כאילו באנגלית פוקס. בכל מקרה, אם יהיה נשק של בוס אותו מדיקה. למה יש פה עוד ניקס? כמה הוא? אוקיי, הוא 13, סבבה. נו, אנחנו יכולים להרוג אותו, מה קרה לנו? תמות כבר. אוקיי. זה עקשן. סטנפורגי.
אומייגאד, 2-12, מה הסיכוי שאנחנו ננצח? נו, בוא כבר אתה. אוקיי, אני לא יכול חבר. סורי. לא נצליח? לא. קשה מדי. קשה. סתם איבדתי חצי חיים. יש פה 1-18 ו-1-19. מה הסיכוי שאני אנצח? אני לא מבין. סטנפורד גיי. אני דווקא הייתי צריך לקחת את הנשק שלו בוס. הנה הוא לקח. זה מה שקרה, מת. אם אני הייתי לוקח, לא הייתי מת. אני חושב שרק את זה. רגע, אני צריך להיזכר. כבר מתתי? לא מתתי. זאת אומרת, הרגו את הצפרדע. זאת אומרת שיש לי את הגאדג'ט הטוב. אוקיי. אני במצב טיפה יותר טוב. כאילו, במצב של מוות זה הרבה יותר טוב. ממש טוב. רואים שהיה פה קרב, נראה בלתי נראה. בכל מקרה שלא... נייס. טירי! אוקיי, אני במצב טוב, נורא. לא חייב להספיק להיכנס לס... מה זה? טוב. נעשה בלתי נראות, ויאללה. אומייגאד. אחים שלי הוא על 20. אוקיי, אני יכול לנצח אותם. אני מאמין בעצמי. אני יכול. אוקיי. הבנתי משהו. למה אני מתתי? אפה. נו. טוטו הרג. הצלחתי להרוג את ה... זה היה על 10. עכשיו אני מרגיש מסופק. טוב, בואו נראה מה אני יכול לקחת. כאילו, מה כדאי לי? אני אקח נראה לי את הקואלה. מישהו על 6 מישהו על 12, לא כאילו 8, אוקיי, הקבוצה הזאת בכיס שלי. יאללה. עוד 1 על 8. איך הכריש הזה מאושר שיש איתו חבר קבוצה כל כך טוב. איזה אגרסיבי אתה, תקשיב. נו, תעשה כבר משהו כריש. יופי, הוא הרג אותו.
אולי אתם חברים טובים, אבל נגדי גם חברות לא תצליח. כי אני טוב, נורא. אוי, הכריש עומד למות. הנה אני באה. אני חייב להספיק. אני אנקום על הריגת אחי. זה מגניב. אוקיי, אתה מת, את מתה, כולכם מתים. טרילילי. נו, תמות כבר אתה. שלי. איך הוא? אבל 18, אימא'לה. תמיד שאני חושב שאני עומד לנצח, תמיד את הבעיה הקטנה הזאת שתפריע לי. אוקיי. הנה אני מת. הנה. אני מת. אני מת. הנה. אוקיי. יש בעוד מישהו טוב? אוקיי, כל השאר זה גם על 12. הטובים שבהם. המטורפים שבהם. יצא לעוד קרב. אם אתם רוצים שאני אעשה גם סרטונים על ברול סטארס, תרשמו לי בתגובות ואני אעשה גם סרטונים על ברול סטארס. אוקיי, אני מוקף, זה לא מצב. אני חייב להגיע לפה. אוקיי, 10 ו6. לא טוב. אוקיי, ביי. אוקיי, לא נראה לי שאני אצליח לנצח אותם. הם יותר מדי מאוחדים. ביי. אוקיי, זה לא טוב. אני רק עם רימון. כאילו, מה הסיכוי שאני אצליח אתכם רק עם רימון? בוא הנה. בוא חמוד למלכודת. זה. קדימה. לא, אני לא מת. נו. חבר, תעזור לי, חבר, תעזור לי. נו, אתה יכול. לא, אחים. מתום. איזה גאדג'טים בכלל היה לו? טוב, לא רואים. היה כאן מישהו על 17? מה הגאדג'טים שלו? הנה. אוקיי, טוב, לא נראה לי שהיה לי סיכוי. למרות שהייתי דווקא יכול להרוויח הרבה גביעים. אולי לא... יכול להיות שהיה לי סיכוי, אתם תקשיבו, הקואלה הזאת זו דמות פשוט מטורפת. כי אני פשוט הרגתי פעם אחת 2 על 20, 2 חברים על 20. זה היה כל כך קשה, אני אחרי זה הידיים שלי ממש כאבו, אבל היה שווה. 9, יופי, אני מקווה מאוד שיש לך את הגאדג'ט השלישי. כי אחרת אני עצבני. טוב, לפחות 9. אנשים פה זה בערך 8. עכשיו הוא לקח לך רובה זהב. זה לא בשבילי. פיפ. זה כבר מת. אתם קולטים את זה, אני פשוט מקסר כאן שוטרים. כמה שוטרים? אויבים. אבל אני יותר רוצה נשקים טובים. אני לא רואה שום אויב. הנה.
מה זה? יו, יש לו את ה... וואו, מי זה? 17, הבנתי למה. אני חייב, יש. שוב יש. אוקיי, אני אפילו לא אנסה להשיג אותך. וואו, איזה פחד. נה, מה תעשו לי? טרילילי, טרללה. אני במצב מה זה טוב. אני צריך לבוא מול 17 ו-12. 12 אני יכול לגבור עליו בקלות, אבל זה נמרה. אני דווקא די טוב נגד נמרות. אוקיי. 2. כנראה לא היה לו חבר קבוצה. יכול להיות שהנמרה מתה. יכול להיות שאני עומד למות. יכול להיות. ננה בננה. ביפ. אימא'לה, חזק. איפה הוא זה? הוא מחכה לי בבקתן. כאילו בתוך הבית? כן. הוא עומד לצאת בעוד 3, 2, 1. בדיוק כמו שדיברתי, תראו כמה הוא מתקשה לנצח אותי. אוקיי. זה עומד להיות קרב קשה. אני לא מאמין! יש! אתם ראיתם? אמרתי לכם שהקואלה הזאת דמות מטורפת. הנה, תראו. ניצחתי משול 17. טוב, תקשיבו, זה לא בגלל שאני באה מזל או משהו כזה, זה פשוט בגלל שזו דמות טובה מאוד. דמות כל כך טובה. אתם קולטים איך אני פשוט כיסחתי? מה זה כיסחתי? על השנייה האחרונה. הוא היה צריך רק לראות לי את הראייה הכי חלשה שלו. לא משנה, ירייה קטנה, הוא יכול לעשות לי אפילו את הפרסות, שזה מוריד טיפונת. זהו, אני כבר הייתי מת, הוא היה מנצח. והוא כזה, ידעתי שאני אנצח. כי הרי הוא על 17. יש פה רובה על זהב, החבר שלי אוהב את זה. אבל איפה הוא? הנה אתה. טוב, קח את החיים. רגע, במחשבה שנייה נשק שהבוס אמור להיות אצל השועל. רובה, מה אני אעשה עם זה? הנה בא מישהו, מי זה? יש, הרגתי את הראשון, אוקיי, שני.
אין עליי, אני השחקן הכי טוב בעולם בזובה. עוד מישהו? כמה אנשים יכולים לבוא? יש יותר. טוב, אני לא רואה פה בינתיים שום אויבים. סכנה, סכנה, סכנה. זה על 13, אני חייב להרוג אותו כמה שיותר רגע. יאללה, כל כך 5, תינוקי. איפה הוא, אלוהים? אין לו זהב, אוף. הרגו אותו. זהו, נשאר שתי זוגות אני והקטנטנה הזאת. אין לך כמעט חיים, אלוהים, הדבורה יכולה להרוג אותך בכידון אחד. טוב, אני למדתי משהו, תמיד צריך לפגוע בקטן, בחלש. וואו, את יודעת מה זה לשחק? זה הטעות. לא מאמין שעשיתי את הטעות הזאת. פשוט לא מאמין. למה? למה עשיתי את הטעות הזאת? טוב, יאללה, נעשה עוד. לא נורא, לא נורא, לא נורא. כן נורא האמת, אבל לא משנה. יש לך סקין טוב. 15. טוב. יאללה. בוס. זה לא בוס. אני משום מה קורא לשוטר הצהוב הזה בוס. לא יודע למה. סכנה. 2/18, אלוהים. אוקיי. אני רואה את המוות פה. סכנה. אוקיי, גאץ', זוז ממני. אבל למרות הכל, אני לא איפול. הזיקית ואני חי. ביי. צריך לטפל בטובים האלו קודם. לא, יש לו את הגאדג'ט שמחיה אותו. טוב. אני מה זה מפחד אחרי הכל? האמת לא יודע, אין לו הרבה חיים. אחרי הכל זה מישהו על 18, אתם יודעים, זה
זה לא משחק תינוקים. תמות. לא, לא. איך הם רוצים לנקום בנו? כל כך רואים את זה שהם... יש כאן את ה10 הזאת ששיחקתי איתה מקודם. אחים, תעזור לי. הוא מנסה, הוא לא יכול. אחים. אחו. זהו, מתתי. מוות עולם אכזר. וואו, איזה גאדג'טים טובים, זיקית. אוסיף אותך להיות חברה שלי. איי, הפסדת. סורי. הייתי מעדיף בוודאי שהזיקית תנצח, אבל כי איתה הייתי בקבוצה. אוקיי, זה הפלמינגו איתי, לא באתי לרוח. וגם אלסה, ברצינות, אני עצוב. צפתי למישהו טיפה יותר טוב. טיפה. מקווה מאוד מראה העין לא מטה, אני מקווה. חלק מהפעמים זה כן. לא, הנה, תפס אותה, לא. תפס אותה, לא. תפס אותה, לא. אוקיי, מר קרב, קישטה. אוקיי, ילד 18. נראה לי שאני עומד להפסיד בקרב הקואלות. קראת חבר שלך ועוף לי מהפנים. יש, שוב הרגתי. לא גמרתי איתך קואלה. לא. שונא אותך טועה. אני שונא את הזברה. ירגע אותי. טוב. לא, כבר יש שם מישהו. לא, למה כל מקום שאני הולך יש מישהו? לפחות יהיה לי דרך מפלט דרך החלום. זה עדיין לא סוג של פה.
הוא לא הצליח, יש. אני מזליסט. אני אוהב בהיפופוטם שאני פשוט רואה לאן הוא הולך. אוקיי, נראה לי שאני אנטוש את המערכה המדופלמת. ידעתי שתבואי לשם. יש הכידון על זהב, חייבים לתפוס אותה. איזה חברים גרועים. 6 ו9, אוקיי. אימא'לה, אני מוקף מכל עבר. עבריי. מה זה? קרבי של... על 19. הנה, אני הקורבן הבא. זהו. איזה טמטום. אם אין לך את הגאדג'ט שעוזר להחיות, למה אתה בא להחיות? אוקיי. אתה עשית מהלך כל כך מטומטם. וואו, אימא'לה, מה זה הגאדג'טים האלה? זו דמות שהיא מה זה טובה, היא ממש טובה. כאילו כל כך המון פעמים הייתי אמור כבר למות. עם כל שאר הדמויות שלי כבר מזמן הייתי אמור למות, ואני עדיין לא. ואיתה לא. אוקיי, כמה אנשים. מקווה שנצליח לתפוס איזה נשק אחד. אימא'לה, כמה? לא הצלחתי. אימא'לה, הם חזקים. ברצינות. באתי על החבר על השנייה הראשונה של המשחק. איזה כיף לי, איך אני עומד לנצח. יואו, זה מעצבן האריה הזה. הצלחתי להרוג את חבר שלך, פוקס קטן. אין לי חיים.
תמותי. יש מתה. אני חייב את הקשת שלה. תעזור לי. אני שונא חברים כפויי טובה. עזור. יואו, זה עצבים. טוב חבר'ה, אני אעשה קרב נגמור את זה. אני אעשה את הקרב הזה ויאללה, נראה לי שנגמור עם הסרטון להיום. נו, מה אתה צוחק לי? כך. נו, איפה הכידון? אני חייב את הכידון. יש. כן, אני לא אוהב, ראיתי אותה על 14 הזאתי. והחבר המדופ, וואו, אני פשוט מקסר אותה ואת החבר שלה. למה הוא עוצר כל הזמן? אני עדיין לא מאמין שאני חי. אוקיי, העליתי לעצמי טיפה חיים. אני חושב שאני אקח את הסיכון. אולי לא. כדאי. חייב לנצח.
אוקיי. אתם מבינים מה אני אומר שהדמות הזאת מטורפת? אתם רואים? לא! אבל אתם הבנתם כמה היה לה קשה? לא תמיד אני מצליח, אבל זה ממש עוזר. הדמות הכי פחות משופרת שלי זה הפנתרה. הנה רגע, כי היא פנתרה, אז היא מעט פחות משופרת מכולם. הנה, מיני. אין לה שם גאדג'ט שטוב. כאילו, טוב, אני חושב שנגמר עם הסרטון היום. טוב, אז ביי.